במהלך הזמן שחלף, מאז שהגר פרימור נראתה בפעם האחרונה, נאספו מספר עדויות שמתארות אותך. מפגינה רצון עז להיפטר ממי שאת מכנה כוסבר פרימור, פסולת אורגנית ובמספר הזדמנויות כרוב כבוש ומתונף. על חופש הביטוי, שמעת? אסור לעשן כאן. מה תעשה? תזמין לי משטרה? ומה עם אוחיון? לא מוציא מילה מהפה? לא, לאוחיון יש יבלות על מטרי הכל. אל תתייחס. אז את לא מסתירה שאת מכירה את הגברת פרימור, או חש איבה כלפיה. אני מודה מתוודעת בכל הזדמנות. הצהרתי לפני נוכחים ואנשים ופומבי שאני מתעבת את היצור הזה, אבל איבה זה עדיין חוקי, לא? אולי במקום לבלבל את המוח, רב פקד, תשלח את מר אוחיון להביא לאיזשהו מקיאטו בלי קצף. ייבשתם אותי פה, אם אפשר גם מעמול קטן בצד. אגר פרימור לקחה לך את תוכנית הבוקר. ביזתה אותך מכל המדינה. אז באה לך למקום בה. בעל הדרך לקבל את התוכנית שלך בחזרה. יש לך מניעה, אפילו שניים. ויש לך אמביציה להעלים את אגר פרימור, וזה ציטוט שלך. אז אני שואל שוב, האם את יודעת